גדלות אינסופית, סבנות, דיבות וכולי, אין ספור תכונות טובות, נעשיר את כל המגבלות, את כל הדברים שחוסמים אותי, שמפריעים לי להפוך להיות פעולה. אני צריך להפוך להיות בן אדם מתרגל נעלה שרואה את המציאות בצורה ישירה. צריך להיות סנגה אמיתי. ולכן הבודה, הדרמה והסנגה עבורי מקלטים, בהם אני שם את מבטחי שיאפשרו לי לפתח את עצמי בצורה בלתי מוגבלת, כדי להיות לתועלת למען הזולת. אז בואו נאמר ביחד את בקשת המקלט בפתוח תודעת הערה. בבודה, בדרמה, בקהילה אלאית, תבקש מקלט על הערה באמצעות המצבורים שנרקו וכו', להוסיף בודה כדי ליצור עם הילדים. בבודה, בדרמה, בקהילה אלאית, תבקש מקלט על הערה באמצעות המצבורים שנרקו וכו', להוסיף בודה כדי ליצור עם הילדים. בבודה, בדרמה, בקהילה אלאית, תבקש מקלט על הערה באמצעות המצבורים של נדבות וכו', לא עושה עיבוד היו כדי לא יהיו ליצורים הנדיתים. לא יזכו כל בעלי התודעה באושר ובגורמי האושר. לא יפרדו כל בעלי התודעה מסבל ומגורמי הסבל. לא לעולם לא יפרדו כל בעלי התודעה מאושר ומדוכא. לא יפתחו כל בעלי התודעה את מידת הקשיבות. זה לא מסור הפנים של הקשרות ושל סליחה. שאלתי על אהבה, למה אנחנו מדברים רק על חמלה ולא על אהבה? אז אפשר לומר שאהבה וחמלה זה הם שני צדדים של אותה מטבע. במובן הזה, כשאנחנו חפצים, מאחלים לאחרים שימצאו את האושר, את הרווחה האישית, וגורמים לאושר, וגורמים הנכונים לאושר, אנחנו בעצם אפשר לומר בצורה עקיפה, אנחנו גם רוצים שיהיו משוחררים לסבל. כשאנחנו מאחלים להם שיהיו משוחררים לכל סבל, פיזי או מנטלי, אנחנו גם מאחלים להם שבצורה עקיפה שיחיו באושר. אז אנחנו בצורה מנטלית מבודדים את זה, בצורה, אפשר לומר, קונספטואלית, מחשבתית, אנחנו מפרידים בין אהבה לחמלה, למרות שכשאנחנו מודדים על חמלה, אנחנו גם מודדים על אהבה. כשאנחנו מודדים על אהבה, אנחנו מודדים על חמלה, למרות ש... אנחנו לאו דווקא אומרים את המילים האלה בצורה ישירה. אם אנחנו נמדוד על חמלה, למשך רק על חמלה, עם הרצון שכולם יהיו חופשיים מהסבל, אנחנו גם נגלם את כל האיכויות של אהבה. אם נמדוד על אהבה, בסוף גם נגלם את כל האיכויות של חמלה, אז הם לא, חמלה ואהבה הם לא נפרדות אחת מהשנייה, למרות שבצורה מחשבתית, קונספטואלית, כדי להבין מה הם, לפעמים אנחנו מדברים עליהם במילים אחרות, בזמנים שלנו. יש איזה שהם שאלות או נקודות שרציתם לעלות מאתמול או מהיום? אולי בהמשך לשאלה על אהבה וחמלה, על סליחה וחמלה. את מתכוונת היכולת שלנו לסלוח לאחרים? ולעצמנו. אני חושב שבאופן כללי, כדי לסלוח בצורה כנה, אנחנו צריכים להכיר, להודות בפגיעה כפגיעה. כי לפעמים אנחנו אומרים את המילים, אבל אנחנו לא, אנחנו מבקשים סליחה, אנחנו מתנצלים, בלי בעצם להכיר בצורה כנה בפגיעה כפגיעה. לפעמים אנחנו חושבים שמי שעומד מולי, מבקש סליחה, רוצה סליחה, לא, כאילו אני לא ממש מתכוון לזה, אני לא ממש מרגיש שפגעתי בהם. פעולה הפגיעה עצמה, הם חושבים שהפגיעה גדולה, ומצידי הפגיעה הייתה, אם פגעתי בהם, זה היה משהו קלוש. אז אני אומר סליחה, וזה לא נורא. זה לא משנה, אבל למרות שאני לא מתכוון לזה
רק באמת כדי כדי לבקש סליחה מאחרים, אנחנו צריכים להכיר בפגיעה בפגיעה. אבל גם כדי שנוכל לסלוח בעצמנו, אנחנו גם צריכים לא רק, לא רק להכיר בפגיעה בפגיעה, אלא גם להצליח להתעלות מעל עוד. אנחנו אומרים בעברית לוותר על זה. To leave it. במובן מסוים, להניח לזה, תודה, להניח לזה. כשאחרים מתנצלים בפנינו על פגיעה מסוימת, הפגיעה עצמה כבר נערכה, אפשר לומר, הסתיימה. אם אנחנו נאחוז בפגיעה הזו כקרדום ונמשיך לעסוק בה שוב ושוב ושוב, סביר להניח שזה לא יתרום לנו, אלא יהפוך את מצבנו לעגום ויותר עגום ויותר עגום. היכולת לסלוח לעצמנו ולאחרים יכולת בלי שזה הופך להיות קלישה, אז אני אקח צעד אחד אחורה. אני חושב שהיכולת לסלוח לעצמנו ולאחרים היא חשובה, אבל הדרך לעשות את זה צריכה, אני חושב שאפשר לחבר אותה ביחד עם תרגול של טיהור של פעולות שליליות, שהוא אחד מהתרגולים הבסיסיים והנפוצים במסורת הבודהיסטית, שבה אם אנחנו ביצענו פעולה שלילית כלפי עצמנו, כלפי אחרים, וקשה לנו להניח את זה בצד, אנחנו יכולים להכיר בכך שאפשר להניח את זה בצד על ידי, קודם כל, טיפוח של חרטה. שטיפוח של חרטה הוא חרטה שבה אנחנו מכירים בכך שפעולה שלילית מסוימת היא פעולה שלילית. לא מסתירים את זה בעצמנו, אנחנו מכירים בכך שהדבר שעשינו היה דבר שלילי, הוא נעשה ולכן אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. מה שאני כן יכול לעשות עכשיו, זה להסתמך על הבודה, על הדאמה ועל הסנגה ועל בודיצ'יטה. בודה, דאמה וסנגה כאלה שמצביעים לי את הדרך לטיפוח התודעה שלי. לבודה שאני הפוך להיות בעתיד, לדאמה שאני אגלם בעצמי, לסנגה שאני הפוך להיות בעצמי. וגם הבודיצ'יטה שמבוססת על החמלה, הם עבורי מתווים את הדרך. עם החלטה מסוימת שאני לא אעשה את זה בעתיד, ולפחות אני אשתדל לא לעשות את זה שוב בעתיד. לפעמים אנחנו לא, גם אם אני אחליט שאני לא, לעולם לא אבצע פעולות שלי להיות בעתיד, אני עדיין, התודעה שלי עדיין נשלטת על ידי בערות, על ידי כעס, על ידי תשוקה וכולי. אני אבצע פעולות שלי להיות בעתיד, גם אם אני לא רוצה לעשות אותן. אין לי אפשרות כרגע לכולם מכולם. אבל לפחות יש לי את הכוונה. את הכוונה להפנות את הגב לפעולות שליליות, וככל שניתן לו לעשות אותם, ואז אני יכול גם לעשות, לקחת על עצמי איזשהו תרגול ממשי, תרגול אקטיבי של פעולה מסוימת שעושה פעולות מסוימות שאמורות להיות תרופות נגד להתנהגות שלי. אם לדוגמה פגעתי באחרים בעבר בצורה פיזית, פעולה מתקנת שמבוססת על חרטה וריסון עצמי, the power of restraint, החלטה לא לעשות איזשהו שוב בעתיד, פעולה אקטיבית יותר יכולה להיות טיפוח של אהבה כלפי אחרים, הרצון טיפוח של חמלה כלפי אחרים, הרצון לא לפגוע באחרים, שמלווה גם בהתנהגות אקטיבית שנמנעת מפגיעה באחרים. אם יש לנו כמובן בצורה הפרקטית יותר, אפשר להתנצל, אפשר לעשות פעולה שתתמוך במישהו פגענו בו בעבר, אז זו דרך מצוינת. אם מי שאנחנו עובדים איתו, לא מי שאנחנו עומדים מולו או מולה, לא רוצה לסלוח לנו, זה כבר תלוי בהם, זה לא תלוי בהם. מצדנו, אם החרטה היא כנה, אם אנחנו מפתחים את העוצמה, את הכוח שבו אנחנו רוצים להימנע מפעולות כאלה בעתיד ככל שניתן, ואנחנו גם מיישמים איזושהי פעולה שהיא פעולה מתקנת, מנטלית ומילולית או פיזית, אז הטיהור עצמו של פעולות שליליות הופך להיות טיהור שלם, ולכן היכולת שלנו לסלוח לעצמנו ולסלוח לאחרים יכולה להתפתח בצורה מאוד חזקה. אי היכולת שלנו לסלוח לעצמנו, אפשר לומר שהיא, אני חושב שבמידה מסוימת, אני בטח מבחינה, אני מניח שמבחינה פסיכולוגית אפשר להסתכל עליה
כיוונים שונים בפרספקטיבות שונות. מבחינה מסוימת אפשר לומר שאי יכולת לסלוח לעצמנו מבוססת על בורות שמאמינה שיש פה איזה מישהו שמתקיים בצורה אינרנטית, בצורה בלתי קלויה, שיש בו איזה פגם שמתקיים בכוח עצמו שאי אפשר להסיר אותו. כשיש פה איזה מישהו מעובד, מישהו קשה, מישהו רע, מישהו פגום, הפגמים האלה הם טבועים בי, ולכן אי אפשר לסלוח להם. אי אפשר לסובב את הראש מהם. האי יכולת לסלוח לעצמנו, אני חושב שמבוססת מאוד על האחיזה, על אמונה באיזשהו עצמי שהוא אינרנטי, שיש לו תכונות אינרנטיות, והמסורת הבודהיסטית אומרת שהאמונה שיש פה מישהו בעל תכונות כאלה היא פיקציה מוחלטת, שלמה ומוחלטת. אין אני שהוא פגום בצורה אינרנטית. יש לנו פגמים, אבל הפגמים האלה כרגע הם קיימים בגלל סט של גורמים ותנאים. אפשר להסיר את הפגמים והתנאים האלה. העבודה עצמה היא קשה, העבודה היא ארוכה, היא דורשת הרבה מאוד מאמץ, של, לא רק של ימים ושבועות, אלא חודשים ושנים וכו'. יש לי עדיין דברים, יש לי דברים שעשיתי בעבר, שכשאני חושב עליהם, אני עדיין לפעמים עליהם מתכווץ, אני מרגיש מרוחה. אבל כשאני מתחיל לבחון אותם, אני יודע שהדברים שעשיתי בעבר, אני לא עושה אותם היום. יש לי יכולת לטהר לגמרי את כל הפגמים מהתודעה שלי. יש לי יכולת גם לא רק לעשות דברים מועילים כלפי אלה שפגעתי בהם בעבר, אלא גם להיות לתועלת עבור אחרים ולעולם לא לפגוע בהם באותו אופן. אז אני צריך להזכיר לעצמי שוב ושוב ושוב שאת כל הפגמים האלה אפשר להסיר. זה לא שיש מישהו פגום שמתקיים פה בצורה אינרנטית מפנים. אז אם אנחנו מוצאים בשלבים מסוימים בחיינו, יש לנו את הקונפליקט הזה של את המצוקה הזאת של חוסר הערכה עצמית, של אמונה שיש פה איזשהו מישהו פגום שהוא פחות מאשר אחרים, צריכים להזכיר לעצמנו ש... זה פיקציה של התודעה, זה מופע של הבערות שגורמת לנו להאמין שאכן יש פה מישהו שמתקיים בצורה בלתי תלויה מכוח עצמו. אנחנו לא מתקיימים כאלה. באופן, אפשר לומר שבאופן אחר, יש לנו יכולת להיות מושלמים. התודעה שלנו היא מושלמת, היא תהיה מושלמת. אם נספק לה כל סט הגורמים והתנאים שהפכו אותה להיות. מושלמת, שהרי לכולנו יש את טבע הבודה. אין אף אחד או אחת שאין להם את טבע הבודה. כשאנחנו חושבים על עצמנו עם ערך עצמי פחות, בתור פגומים, גם כזה או אחר, לכולנו יש את טבע הבודה. לכולנו יש יכולת לפתח חוכמה אינסופית, אהבה אינסופית, יכולת אינסופית, חוכמה אינסופית, נדיבות אינסופית. אם רק נכיר את טבע הבודה שלנו, נדע מי אנחנו באמת, נכיר את טבע העבודה שלנו וניצור את כל סט הגורמים והתנאים שיהפוך אותנו להיות מושלמים כמו העבודה. אז אמרתי כמה דברים שעלו לי עכשיו בנוגע לשאלה, אני מקווה שזה לא מבולבל מדי, אבל זה מה שאני יכול לומר כרגע. עוד שאלה, מתוך ארבעת המידות אני מבקש אספקט קצת יותר מדויק על מידת ההשתלבות, התקשרות וסלידה. אוקיי. באופן כללי, ארבע המידות שאין להן שיעור, הן נקראות, הן תרגול שמקובל בכל המסורות הבודהיסטיות, מהיאנה והיניאנה. יש דגש כל כך גדול על התרגול הזה של ארבע המידות במסורת התראבאדה או ההיניאנה, נקראות לפעמים ארבע ברמה ויהר. מצבים שקשורים גם בפיתוח ריכוז, ריכוז של שמטה. השורה הראשונה לא עסקו כל בעלי התודעה באושר ובמומי האושר נקראת עמידה עצומה של אהבה, אהבה אינסופית. לא התפרדו כל בעלי התודעה מסבל ומגורמי הסבל, זה חמלה שהיא עצומה, חמלה אינסופית. לעולם לא התפרדו כל בעלי התודעה מאושר וכאב, זה נקרא immeasurable joy, או שמחה שהיא שמחה שהיא immeasurable. אין לה שיעור. אין לה שיעור תודה. והרביעית, התפתחו כל בעלי התודעה את מידת ההשתברות ללא משוא הפנים של התקשרות ושל סלידה, זה immeasurable economy, או גישה
אין לה שיעור של נטולת משוא פנים. עכשיו, דיברנו אתמול והיום על טיפוח של גישה ללא משוא פנים, שבה אנחנו מנסים לחוש את אותה דאגה, אותה אהבה, אותו רגש כלפי כולם, בלי לעשות את ההבחנה בין זה הם קרובים ללבי, הם רחוקים ממני, מהקבוצה העצומה של האנשים או של אחרים, לא אכפת ממני. אנחנו עושים את זה כלפי עצמנו, ופה השורה האחרונה אומרת, לו יפתחו כל בעלי התודעה את מידת ההשתברות, ללא משוא פנים של התקשרות ושל סלידה, אנחנו גם מאחלים את זה לאחרים. במידה מסוימת, כשאנחנו חושבים על כל הבעיות והקשיים שאנחנו חווים כרגע פה בארץ, אבל גם בעולם מסביבנו, לא רק כרגע, לאורך כל ההיסטוריה, הבעיות שאנחנו חווים כקונפליקטים בינינו לבין אחרים מבוססים על דאגה לקבוצה שלי וריבים ומלחמות עם הקבוצה האחרת. כל הקונפליקטים האלה מבוססים על משוא פנים שהוא כל כך עצום, כל כך היום, שהוא גורם לנו ולאחרים כל כך הרבה סבל. ובמיוחד שאנחנו חושבים על הקונפליקט כרגע, לו כולנו באזור הזה, זה נשמע קצת היפי, קצת פשטני, אבל באמת, כאילו, אם אני חושב, אם מנסים לחשוב על זה בצורה כנה יותר, אם אצלנו כישראלים לא היה את משוא הפנים של אנחנו דואגים רק לקבוצה שלנו ולא אכפת לנו מאחרים, וגם בצד השני בדיוק הייתה אותה גישה, לא היה פה קונפליקט. זה נשמע מאוד פשטני, אבל זה מה שאנחנו מאחלים באופן כללי לכולם. לו כולנו נהיה משוחררים מגישה שיש בה כעס כלפי אלה שאנחנו לא אוהבים, ויאחזות, התקשרות, שוחה לאלה שאנחנו אוהבים, כי אם כולנו נוכל לדאוג אחד לשני בצורה כנה, בצורה עליה, בדיוק באותו אופן, כולם יהיו, אנחנו מגשים את הטוב העילאי עבור כולם. אז זה מה שאנחנו חושבים עליו בקשר של ההקשר של השורה האחרונה. אז התקשרות וסלידה ככה עוד לא ברור. באנגלית, attachment and aversion. אז יש לנו היקשרות לאלה ש... היקשרות זה מילה, או תרגום של attachment לאנגלית. אנחנו אוהבים את אלה שנמצאים בקבוצה שלנו, בשבט שלנו, במשפחה שלנו, בעם שלנו, אלה שאוחזים באותן דעות והשקפות כמונו, אלה שהולכים לאותן חוגים כמונו. אלה הם אנשים שקשורים אלינו, הם תורמים לנו במידה מסוימת, בצורה מסוימת, הם לא תורמים לנו בצורה חומרית, הם תורמים לנו בצורה מילולית, או לפחות נותנים לנו איזושהי מעטפת הגנה, כי יש מסביבנו אנשים שלפחות מאמינים באותו דבר שאני מאמין, ולכן הם נותנים לי איזשהו פתחון וערך של צדק. אז הם אלה שאני קשור בהם, יש את אלה שהם או פוגעים בצורה פיזית, או פוגעים בצורה מילולית, או פוגעים במישהו שקרוב אליי, או בצורה פיזית או מילולית, או לפחות הם עוזרים לאלה שאני לא אוהב. יש לי דוגמה, דיברתי על זה בימים האחרונים עם כמה חברים, יש לי במהלך השנים צברתי חברים ממקומות שונים בעולם, חברים בודהיסטים, שלמדתי איתם בהודו, למדתי איתם באוסטרליה, חלקם הפכו להיות פרו-פלסטינאים אקטיביים, שאין בזה דבר רע, אבל הם הרבה מאוד מיסאינפורמציה שהם מפיצים. הם עדיין חברים שלי, אבל עדיין, כאילו, זה לא נעים לראות, לא נוח לראות. אז יש לי כרגע לפעמים סלידה כלפיהם, כי הם לא מסכימים עם מה שאני חושב. הם תומכים במי שאני לא תומך. למרות שהם לא פוגעים לי בצורה ישירה, עדיין יש איזשהו יצר של רתיעה, של סלידה, של רוגז, אני לא רוצה לדבר איתם כרגע וכו'. אז אלה הם הרגשות האלה של סלידה כלפי אלה במחנה השני, רתיעה, כעס וכו' במחנה השני, ואהבה כלפי אלה במחנה השני. אלה הרגשות שלנו, אלה רגשות אחרים. אלה הרגשות שבהם אני לא מכיר בכך ש...
הרגשות האלה קודם כל מבוססים על חמלה, על סליחה, על בערות, שגורמת לי להאמין שכל האנשים שאני בא איתם במגע מתקיימים בכוח עצמם, בלי גורמים ותנאים, בלי סט של פקטורים שמשפיע על האמונות שלהם, על הרגשות שלהם, על הרקע שלהם, על ההתנהגות שלהם וכו', שאני רואה אותם בצורה אובייקטיבית כזאת, אני משליח עליהם גם תכונות חיוביות או שליליות. הם מסכימים איתי. הם מתקיימים בצורה אינרנטית, הם מסכימים איתי ולכן הם טובים בצורה אינרנטית. הם לא מסכימים איתי, הם מתקיימים בצורה אינרנטית כזאת ולכן הם באים. אז פה אני מאחל לי, אבל בעיקר הגישה הזאת מאחלת לכולנו ולכל האחרים, לפתח את מידת ההשתברות שנמנעת מהחלוקה הזאת לאלף המחנה השני, שלי ואלף המחנה האחר, גישה שמבוססת על היקשרות ושל סלידה. עכשיו, זה לא אומר שאין פה מחנאות. אויב הוא אויב במובן הזה שכשאני מודדת על גישה שנטולת מסור פנים, זה לא אומר שהחמאס לא ירצה להרוג אותי, שלא רואה אותי בתור אויב או בצורה מוסכמת, הוא עדיין האויב שלי. מה שאני רוצה להפחית את הגישה של העוינות שנמצאת אצלי בלב. אם אני אצליח לפוגג, להפחית, בשלב מסוים לגמרי להסיר את הגישה של עוינות ושנאה ופחד וכעס וכו', תהיה יכולת טובה יותר, קודם כל לפתח את התודעה שלי, שתהפוך בעתיד להיות תודעה של בודה, שגם תוכל להיות לתועלת עבור כאלה שכרגע רוצים להרוג. אם אני אוכל להיות להם לתועלת, להוביל אותם בעתיד למצב שבו לא רק הם לא יפגעו בי, הם לא יפגעו בעצמם, לא יפגעו באחרים, לא יפגעו בסובבים אותם. כולנו נחיה במצב, במציאות שהיא הרבה יותר טובה. זה לא אפשרי כרגע. זה לא אפשרי בשנה הזאת, זה לא אפשרי בחמש שנים הקרובות. אולי זה לא אפשרי בחיים האלה, אבל זה יהיה אפשרי בחיים הבאים ובחיים שלאחר מכן. מתישהו זה יהיה אפשרי, ולשם אני חותר. זאת אומרת, היום אני הייתי יכול לצאת להפגנה. כן. אתה צריך. כן. לא רק שיכול, כמו שאורית, עירית, סליחה. באופן כנה. בגלל זה יצאתי פול שעה קודם. כן. אני חושב שאין שום סתירה בין להיות בודהיסט ולמדות על חמלה ולהיות אקטיביסט. אני חושב שהקושי עבורי, ואני חושב עבור הרבה מאוד מהחברים שלי מהעולם הבודהיסטי, זה לצאת להפגנה או לפעילות שמתנגדת לאי צדק, שהוא אי צדק כל כך עצום, עם יכולת שהיא לא טובה מספיק לשלוף בתודעה שלי. כשאני יוצא בביקורים הקודמים שלי בארץ, יצאתי עם חברים כמה פעמים להפגנות קפלן וכולי. קשה לצאת בפעילות כזאת בלי להיות נסער, או להפוך להיות נסער. אז קודם כל אני כנה עם עצמי, אני עדיין לא בודה או בודיסטמה, אני עדיין לא שולט לגמרי בתודעה שלי וברגשות שלי, אבל יש לי כלים כדי לנסות להפחית את הגישה של העוינות, ויש לי גם כלים לאחר לעבוד עם תודעה שהיא סוערת ולהפחית, לנסות להפחית לאורך זמן את העוינות שאני חש כלפי מי שאני לא מסכים איתו או איתו בצד השני, בלי להסתיר אי צדק מסוים, פגיעה היא פגיעה. אי צדק הוא אי צדק, אבל אני יכול להבדיל בין הפועל לפעולה. גם מי שאני לא מסכים איתו, יש לו את טבע הבודה. בצורה הכי קיצונית, אפשר לומר, אם אנחנו כבר מדברים טיפה על פוליטיקה וטיפה על המצב בארץ, לבן גביר יש את טבע הבודה. כן, זה נשמע כן, זה נשמע קצת אולי לחלקכם צורם, אבל הוא בודה בהתאבות. לא כרגע, אבל בעתיד. כרגע אני לא מסכים עם הדעות שלו, אני לא מסכים עם הפעולות שלו, אני יכול להתנגד אליהם, אבל הוא לא מישהו שהוא פגום בצורה אינרנטית. כי יש סט של גורמים ותנאים שתורמים להתנהגות הפגומה הזאת,
אבל זה לא שהאפשרות לשינוי היא בלתי אפשרית. יכול להיות שהיא בלתי אפשרית עבורו בחיים האלה, אבל זה לא שהיא בלתי אפשרית לגמרי. כמו בעתיד יכול להפוך להיות בודה. לא רק שהוא, אלא יש כל כך הרבה דוגמאות מההיסטוריה, לאנשים שעשו התמרה בתקופת חיים אחת. אשוקה. אשוקה, כן. המלך אשוקה. את יכולה לתת את הרקע? אני יודע כמעט את הרקע. כן, אז הוא היה מלך בהודו לפני משהו, 2000 שנה, והוא כבש הרבה שטחים, ובגללו נרגו המון אנשים, ואיכשהו פגש את הדאמה, אני לא זוכרת איך, אבל הוא... השלטון שלו הפך לשלטון מאוד מטיב לאנשים. הם הפסיקו עונש מוות, למשל, הוא הפיץ את הדרמה, הוא בנה המון סטופות, ויש אנדרטות שלו שאפשר לראות אותם עד היום, ואני לא יודעת מה... כאילו, מה דיבר עליו שהוא השתנה, אבל השתנה לגמרי. אז אני אחזור על מה שמרים אמרה עבור אלה שלא שמעו אותה. מרים אמרה שיש דוגמאות בהיסטוריה, כמו לדוגמה המלך אשוקה, שבנה את האימפריה הבודהיסטית בהודו. הוא היה לפני, בתקופת חיים מוקדמת, הוא היה מלך כובש, או אמפר, קיסר, קיסר כובש, כבש ממלכות. מלחמות, מסעות כיבושים וכו', בשלב מסוים הוא הפך להיות פטרון בודהיסטי, הוא הפך את הודו לממלכה בודהיסטית. הוא הפסיק את עונש המוות בהודו, הוא בנה סטופות, מיצגים אחרים בודהיסטים וכו'. זו דוגמה אחת למישהו ששינה את דרכיו בתקופת חיים אחת. זה אפשרי עבורה, אולי כרגע זה נראה בלתי אפשרי, כלפי אלה שאנחנו לא... כלפי אלה שאנחנו מכירים במציאות הנוכחית, אולי כרגע זה נראה בלתי אפשרי, אבל הפוטנציאל הוא שם, ואם לא בחיים האלה, אז בחיים אחרים. לכולם יש יתר בעבודה. אבל זה לא אומר שאנחנו לא יכולים להיות תקיפים כשאי צדק מסוים מתרחש, כשפגיעה מתרחשת. יש לנו לפעמים אחריות לעצור פגיעה, כי הפגיעה עצמה ממשיכה. לא רק שהיא פוגעת באחרים, היא גם פוגעת, אפשר לומר, בפוגע. כן. אז יש לנו אפשרות לעשות את זה בצורה אקטיבית. אם יש מישהו לדוגמה שפוגע בצורה אלימה באחרים, יכול להיות שצריך למצוא, סביר להניח שצריך למצוא אותו או את עצמה מאחורי סורג ובריח. אפשר לעשות את זה עדיין עם חמלה, עדיין עם גישה של להגן אחרים, בלי, לא עם יצר של נקמה, אלא עם יצר של חמלה, עם גישה של חמלה. יש מונח אחד שכל הזמן עכשיו חוזר עליי בראש, incidental stains, כן? כתמים אקראיים, שכל הדברים הרעים שלנו הם לא אינהרנטית, כמו שאתה אומר, שזה באמת אקראי, זה לא באמת חלק מאיתנו, ולכן אפשר להשתחרר מזה. כי בפסיכולוגיה המודרנית זה כאילו כל הגוש הזה זה אני, כן? אבל זה לא... אז מרים הזכירה את מושג שנקרא incidental stains, או אני לפעמים באנגלית משתמש ב-adventitious stains. כשאנחנו עוסקים בטבע בודה, בהכרה בכך שלכולנו יש טבע בודה, אנחנו מכירים בכך שיש לנו את הטבע בודה שנמצא אצל כולנו באופן טבעי. הוא לא משהו שנוצר בשלב מסוים, זה לא שפעם לא היה לנו את טבע בודה, בשלב מסוים, פתאום הוקוס פוקוס, קיבלנו את טבע הבודה, אלא מרגע שיש לנו תודעה ושיש לה איכות של ריקות, הריקות של התודעה שלנו, ריקות מקיום אינרנטי, הוא משהו שתמיד נמצא בתודעה. טבע הבודה שנמצא פה בצורה טבעית. וכל הדברים שמחתימים את התודעה הם זמניים, incidental או adventitious. בתלות בגורמים ותנאים. לדוגמה,
על התודעה שלי יש זרעים של כעס. כרגע אני לא כועס, כרגע אני לא שונא. כרגע אנחנו מדברים על אהבה וחמלה, זה דף אחד שבא לי רע.